אז היום, אז שוב שלום לכולם, לכולן. היום זה היום הראשון של השבוע התשיעי של עיניים על עזה, שבוע שנפתח במחאה ובשיבוש, והמפגש שלנו כאן היום, ההתכנסות, היא אקט של שביתה, אקט של מחאה מתמדת ושל סירוב לנרמול של ההרס וההרג והזוועה וההרעבה, וגם התעקשות על כך שהמאבקים הם שלובים זה בזה, ושאנחנו צריכות להתעקש בכל החזיתות. המאבק להשבת החטופים הוא גם תמיד מאבק לסיים את ההשמדה בעזה, לסיים את הכיבוש, לסרב לאלימות מתנחלית ואלימות בחסות הצבא והמדינה, ולכן היום אנחנו כאן מתכנסות יחד, מתאספות כדי להנכיח את המחאה והסירוב שלנו. אנחנו מאוד מודות לאורחת שלנו היום, דוקטור מיכל פלדון, שהיא רופאת ילדים ואקטיביסטית, והיא תשוחח איתנו על שתיקתה של הקהילה הרפואית בארץ אל מול הג'נוסייד בעזה. תודה מיכל. תודה לכם שהזמנתם אותי. אני פשוט אתחיל, יש לי באמת המון שקופיות במצגת, אני לא בטוחה שנגיע לכולם, על חלק אני רצה. כן חשוב לי לדבר על נושא השיחה עצמו, ואני מקווה שאני אספיק. חשוב לי נורא רק להדגיש את אחידות הטרמינולוגיה, אני מדברת על ג'נוסייד ועל רצח עם, אני חושבת שמהרגע שבצלם ורלה הוציאו את הדוחות שלהם בסוף יולי, ממש זו הטרמינולוגיה, אני פה ושם אומרת מלחמה לסירוגין, אבל הכוונה היא כל הזמן לדבר על רצח עם. השקופית הזאת היא שקופית מאוד מאוד ישנה, היא כבר למעלה מבת שנה, אבל זה מדהים שהיא למעלה מבת שנה וכל מה שכתוב בה עדיין נכון. עזה מאז אוקטובר 23 זה המקום הקטלני ביותר בעולם, כולל לעובדי סיוע, זה המקום המסוכן ביותר בעולם לילד, זה המקום המסוכן ביותר בעולם לעיתונאים, וזה המקום ההרוס ביותר בעולם ביחס לכל המלחמות שהיו בעבר. זה המקום הצמא ביותר בעולם, זה המקום הרעב ביותר בעולם, זה המקום הפצוע ביותר בעולם, בטח כשמדברים על פציעות של ילדים וקטיעות גפיים, וזו ההתקפה הכי משמעותית והכי ממושכת על מערכת הבריאות בהיסטוריה של לוחמה. הנתונים של אוצ'ה אני רצה עליהם, אבל אלה הנתונים הכי עדכניים שפורסמו נכון ללפני כמה ימים, מספר המתים מעל 60,000, מספר הפצועים, הנתונים על תזונה שבהם מה שחשוב זה שבעצם כל האוכלוסייה כולה נמצאת במצב של אי ביטחון תזונתי, ופשוט מה שמשתנה הוא הדרגות, כשכמעט רבע מהאוכלוסייה כבר נמצאת לפני שלב 5, הוא השלב הכי קשה של אי ביטחון תזונתי. מערכת הבריאות, אז באמת כולה הותקפה שוב ושוב ושוב, בערך 50% מבתי החולים מתפקדים כרגע חלקית, והסיוע ההומניטרי, אז אתם יכולים לראות לאורך החודשים, אבל בעצם שליש מהבקשות של ארגונים לסיוע הומניטרי בסופו של דבר יוצאים אל הפועל, חלק פשוט לא מגיעים, חלק מבטלים, חלק הבירוקרטיה גורמת להם להתעכב או גם לבטל, ושליש בערך מהארגונים בסוף מצליחים להיכנס עם סיוע הומניטרי לעזה. כבר במרץ 24 עידו אפרתי כתב בארץ כתבה גדולה שדיברה על השתיקה של המערכת הרפואית. הכתבה פורסמה סביב פרשיית שדה תימן וסביב הרצון, אני תכף אדבר על זה בקצרה, העובדה שרצו לסלק את המטופלים העזתיים האחרונים במדינת ישראל, אבל הוא כבר אמר את זה אז, לפני שנה וחצי, מערכת הבריאות גזרה על עצמה שתיקה. זה היה נכון אז, זה נכון גם היום, ואני רוצה בעצם לרוץ על הנקודות בהן היו פרשיות מהמלחמה או נושאים מהמלחמה שפגשו ישירות את עולם הרפואה ועליהם היה ברור שצריך להתקומם וזה לא קרה. והנקודה הראשונה היא הטיפול במטופלים פלסטינים. לפני ה7 באוקטובר, לפי נתוני בצלם, היו 4,000 ילדים מעזה שקיבלו טיפול רפואי בישראל. זה המון מטופלים, בעצם אני חושבת שאין, אני מדבר על ילדים כי זה מה שאני מכירה, אני חושבת שאין רופא ילדים ישראלי בבית חולים ציבורי גדול שלא טיפל גם בילדים עזתיים, והחל מאוקטובר אז כמובן אף ילד מעזה לא עבר לטיפול רפואי בישראל, ורוב המטופלים שהיו כאן הוחזרו או לגדה או לעזה. הרופאים הישראלים שעקבו אחרי המטופלים האלה לא יודעים להגיד בדיוק מה קרה להם, אין לנו שום קוהורט מחקרי גדול שמתעד
את התוצאים של הילדים האלה. אנחנו יודעים שחלק הצליחו לברוח, ועם חלק נותק הקשר, ובסופו של דבר אנחנו לא באמת יודעים מה קרה למטופלים שלנו. ויש כמובן את כל הסוגיה של טיפול בעצירים פלסטינים, שהיה טיפול לקוי גם לפני ה7 באוקטובר, אבל על אחת כמה וכמה מאז תחילת המלחמה, כולל בתי חולים שסירבו לטפל בעצירים, חד משמעית טיפול לקוי. זו הפגנה קטנה, כן, יש שם, אני לא יודעת מה, 10-12 אנשים מהרופאים של שיבא שהפגינו במרץ 24 נגד ניסיון הגירוש של המטופלים העזתים שלהם בחזרה לעזה, אז בג"ץ הצליח לדחות את החזרה של המטופלים, מאז הם חזרו. הנקודה השנייה היא צוותי הרפואה הפלסטינים או ערבים בישראל, 25% מכל הצוות הרפואי בארץ הוא ערבי או פלסטיני, יש מאז ה7 באוקטובר אקלים של פחד והשתקה, אנחנו מדברים על עשרות אירועים של שימועים או השעיה או פיטורים של צוותי רפואה, בגלל אמירות פוליטיות, בדרך כלל זה אפילו רק אמירות של הזדהות או סולידריות עם בני משפחה או אנשים בעזה, לפעמים זה על פוסטים שנכתבו כבר לפני שנים, בעצם אני גם לא יודעת את הנתונים במדויק, אבל אני יכולה להגיד שאין בית חולים או קופה בארץ שלא היו בהם מקרים כאלה, ויש בתי חולים שבהם היו עשרות מקרים כאלה. יש כמובן הצהרות ג'נוסיידליות כל הזמן מטעם הצוות היהודי בבתי החולים הישראלים לצד הקולגות האלה, כל המשפטים האלה של אין חפים מפשע בעזה, אם אתה רופא פלסטיני שבא לעבוד בבית חולים ישראלי וזה מה שאתה שומע כל היום, זו חוויה מאוד מאוד לא נעימה. והדבר האחרון זה העניין של הנשק או המיליטריזציה שיש במדינה הזאת, אבל יש גם בבתי החולים, גם בידי המטופלים כמובן, אבל כבר ראיתי רופאי ילדים שמנהלים את מרפאתם עם אקדח בכיס. בנובמבר 23 בעצם היה אירוע משמעותי, אני חושבת הרפואי בארץ, שבו 100 רופאים חתמו על המכתב שהם קראו לו רופאים לזכויות חיילי צה"ל, שבו הם קראו לצה"ל להפציץ את בית החולים שיפא, והמונח שלא נשכח להם לעולם כנראה זה יש חובה להשמיד את קיני הצרעות, והם התכוונו לבתי החולים בעזה. אף אחד מהרופאים האלה כמובן לא עמד לדין משמעתי ולא נעשה שום דבר בעניין הזה. הנקודה השלישית שבה אנחנו שוב נתקלים בזה, זה הפגיעה בקולגות שלנו בעזה עצמה, או בצוותי הרפואה העזתים. השקופית הזאת גם היא ישנה, כשדיברו על 1,400 אנשי בריאות שנפגעו, היום מדברים על בין 1,500 ל-1,600 אנשי צוות רפואי שנהרגו, אנחנו מדברים על כ-400 אנשי צוות רפואי שנעצרו, וחלקם אנחנו יודעים שהם במתקנים ישראלים, אבל חלקם נעלמו. יש לנו המון עדויות על עינויים של צוותי רפואה במתקני מעצר ישראלים, ויש רופאים שנפטרו במתקני מעצר ישראלים. כמובן, פרשת הפרמדיקים במרץ 25, שהייתה באמת הפרשה הכי גדולה שכולם שמעו עליה, זה חוסם אבו ספיה שניהל את כמאל עדואן ונחטף מבית החולים אחרי שהוא הותקף בדצמבר 24, זה עדנאן אל-בורש שהיה מנהל מחלקת אורתופדיה בשיפא, נעצר בדצמבר 23 בזמן עבודתו, כנראה הוחזק בשדה תימן לכמה חודשים ונפטר באפריל 24, ואנחנו לא בדיוק יודעים מהם נסיבות מותו, וזה היה אחת התמונות המפורסמות מפרשת הפרמדיקים וקבר האחים שבהם הם נמצאו. מיכל, הזמן שלנו תם, אולי זה רגע טוב לעצור ונוכל להמשיך בדיון, לעמוד על עוד נקודות איומות. אז כרגיל אנחנו מקבלות שאלות בצ'אט, ואולי לפני יש כאן כבר שאלה של עידו, אני אשאל אחר כך את שלי, אז כמובן תודה על הסקירה המקיפה והמטרידה. עושה רושם שהמלחמה הזו מסירה את המסווה, העמדת הפנים של מערכת הבריאות הישראלית שהתגאתה ביחס מכיל ומכבד לפלסטינים, לערבים, האם הרושם הזה נכון? או אולי את יכולה להצביע על נקודות אור בהתנהלות של מערכת הבריאות הישראלית? לפחות החל מה7 באוקטובר אין לי נקודות אור. אין לי. אני חושבת שהמערכת דרסה את עובדי הפלסטינים, אני חושבת
זה ברור מאוד שכולם מפחדים לדבר, אפשר אפילו לראות בעצומות שלנו שכן הצלחנו להחתים לאורך הדרך עם כמה מאות אנשים, שאחוז האנשי צוות רפואי פלסטיני שחתומים עליהם הוא פחות מ5% בחלקם. אין, אני חושבת שיש פחד והשתקה ודורסנות, ואני לא רואה נקודות אור. מיכל, יש איזה שהם קשרים מערכתיים בין אגודות רפואיות בחוץ לארץ להרי? יש איזה ממשקים מיוחדים של הפעלות לחץ על הרי, או... כן, אז בעצם עיקר הפעלת הלחץ, אני חושבת, ולמהלך כל החודשים היה שלנו מולם, לא שזה עשה שום דבר, אבל נכתבו עצומות, כתבנו, דיברנו, פנינו, כל מה שאנחנו יכולנו לעשות, אנחנו קבוצה קטנה של אנשים יחסית, והרי לא עשתה שום דבר לאורך כל החודשים האלה. בעצם כונסה לראשונה ועדת האתיקה של הרי לפני שבוע או 10 ימים, כדי לאשר מחדש אמנה שלהם מלפני 20 שנה סביב האינתיפאדה השנייה. בעצם כל מה שהם עשו זה ישררו מחדש אמנה מ-2003, וזה נעשה רק אחרי שהאיגוד הבריטי הרפואי הטיל חרם על הרי. בינתיים האיגוד היחיד שעשה את זה, אבל חד משמעית הייתה לזה משמעות. את יכולה להגיד מה המשמעות של חרם כזה? כלומר, אי אפשר לעשות השתלמויות באנגליה, או מה המשמעות האופרטיבית של... הם לא כתבו את זה ככה. יש בעיה גם היום לקבל השתלמויות אקדמיות בכל מיני מקומות, מכל מיני סיבות, לא תמיד אומרים לך שזה בגלל חרם כמובן. הם לא כתבו את זה ככה, הם כתבו שהם מחרימים את האיגודים המקצועיים הישראלים, והם גם כתבו, שוב, לא כאיזה משהו שאפשר, אני חושבת, לפעול על פיו, אבל גם נכתב מפורשות שאנשי רפואה ספציפיים שהשתתפו והיו מעורבים בפשעי המלחמה יוחרמו אישית. אני לא יודעת מה המשמעות של זה, אבל זה בפירוש הייתה קריאה לחרם. יש כאן 2 שאלות מנרי ומאירה שנוגעות לחילוצים של חולים או פצועים מעזה. אז נרי שואלת אם קיימים חילוצים כאלה, ואירה שואל אם יש לחץ על הרי לסייע לרלה לפעול עם מרפאות ניידות, גם אם הם לא רואים לנכון לפעול בשם החברים באיגוד. חילוצים לישראל, אין חילוצים לישראל, נקודה. ומי שפוגע בחילוצים הרפואיים באופן כללי, זאת אומרת, יש 15,000 ילדים רק שמחכים לחילוץ רפואי בעזה, מי שכרגע מפריע לחילוצים זה מדינת ישראל, זאת אומרת, עיקר הקשיים הבירוקרטיים הם קשיים מול מדינת ישראל, אנחנו מדברים כבר על חולים שנכנסו בעצם לרשימות של ה-WHO לחילוץ, יש להם כבר נגיד מקום בבית חולים במצרים או ירדן שמוכן לקבל אותם, ומי שמקשה בפרוצדורה זה ישראל. אין חילוצים לפה ולא היו, אני מאוד בספק אם יהיו בזמן הקרוב, היה איזשהו רגע לפני חצי שנה או שנה ששיבא אמרו שהנה תכף יחזרו החולים העזתיים, זה לא קרה ולדעתי לא דובר על זה שוב. יש המון שיח בקרב הארגונים של איך בכל זאת לנסות לפתוח מרפאות שלנו או להכניס צוותים, אני לא חושבת שמשהו מזה באמת הוא כרגע אופציה ממשית קיומית, אנחנו כן מצליחים עכשיו להכניס יותר אוכל רפואי ותרופות וציוד, זה ממש כזה התפתחויות של השבועיים 3 האחרונים, יש פרויקט גדול להכנסת כיסא גלגלים, מנסים להכניס 500 כיסאות גלגלים, אנחנו מדברים על אלפי ילדים קטועי גפיים, לא נכנס כיסא גלגלים אחד לעזה מתחילת המלחמה. אז יש עכשיו ניסיונות להכניס ציוד, אבל זה כל מה שיש. ממש מחריד. לאה מילר פורשטט שואלת איך אזרחים ישראלים שאינם חלק מהמערכת הרפואית יכולים לעזור או להשפיע, האם הם יכולים? אני רציתי לסיים את הדיון הזה שלא הגעתי לסופו ולשאול איך אנחנו יכולים, אם מישהו יודע להגיד לי איך רופאים יכולים, אני לא יודעת. שוב, יש את כל הדברים שכולנו עושים כל הזמן, וזה לתרום לארגונים ולתרום לאנשים פרטיים. באמת יש עכשיו את הארגון האירופאי שמכניס תמ"ל, אני מפרסמת את זה כל הזמן ומחפש תרומות.
אותו ארגון כנראה יכניס גם קצת תרופות. אני לא יודעת להגיד כל כך כמה עוד כלים יש לנו כדי לעזור. התקווה היא שבאיזשהו שלב באמת מדינת ישראל תאפשר לא רק לכניסת ציוד הומניטרי, אלא לכניסת צוות כמו שצריך, לכניסת מזון, להכנסת תרופות, להכנסת כל הציוד שחסר. יש מספיק מתנדבים בעולם שמוכנים להיכנס. כל מתנדב כזה, כל רופא כזה שאתם רואים אותו מתועד ונכנס, זה חלקם אנשים שמחכים חודשים כדי לקבל את האישור להיכנס, ולפעמים לילה לפני אומרים להם, כן, אתם עכשיו נכנסים. גם פה בערך שליש מהבקשות להיכנס נהנות בחיוב. יש פה שאלה של רחל גבעון לגבי האפשרות לחזור לרצועה לאחר קבלת טיפול רפואי מחוץ לה. האם יש תנועה חזרה פנימה במידה ויוצאים? אני לא יודעת לענות על זה, אני חושבת שמי שיצא יצא, אבל אני לא יודעת. זאת אומרת, אני יודעת על המטופלים הבודדים שלנו שאנחנו עוקבים אחריהם, שהם נשארו במדינות שקיבלו אותם לטיפול רפואי. זה היה בעיקר מצרים, ירדן, קצת איטליה. אני לא מכירה מישהו שחזר. איילת בן ישי שואלת אם אתם בקשר עם רופאים שמגיעים להתנדב או לעבוד בבתי החולים בעזה. כן, אנחנו בקשר איתם, אנחנו חלקנו גם בקשר עם רופאים עזתים בעצמם. אני מקווה שממש בימים הקרובים תהיה כתבה גדולה מאוד בארץ, דרך העיניים של הרופאים העזתים, כאילו מין דרך להכניס כתבים ישראלים שאסור להם להיכנס לעזה, עם תיעוד דרך העיניים של הרופאים העזתים. כן, אנחנו בקשר. היו המון ניסיונות לעזור, או בעיקר באמת לעזור להם להכניס ציוד ותרופות, או שאנחנו ניתן את הציוד והתרופות, והם כשהם ייכנסו ינסו להכניס אותו. עד עכשיו, שוב, עכשיו הם קצת מצליחים להכניס, אבל עד עכשיו אסור היה אפילו לרופא שנכנס להכניס 10 בקבוקי תמל, כן? אי אפשר היה להכניס שום דבר. אסנת, אני לא יודעת אם זו אסנת מגישה שהתארחה אצלנו, אבל בכל מקרה כותבת שהייתה משלחת של, כן, אסנת מגישה, שהייתה משלחת של חולים שחזרה מירדן, וחולים הוחזרו גם מהגדה המערבית. יש כאן שאלה של סנאית גיסיס אודות ידיעה שארצות הברית, ידיעה שהופיעה היום שארצות הברית תפסיק את הרשאת ההכנסה של ילדים פצועים מעזה לארצות הברית, וזה אומר ככל הנראה גירוש של ילדים שכבר שם. האם אתם יכולים לעשות משהו בעניין הזה? אני מניחה שמי שינסה לעשות יותר זה הרופאים האמריקאים. אני גם לא יודעת, עוד פעם, אני לא יודעת להגיד את המספרים. רוב החילוצים הרפואיים לא היו לארצות הברית. רוב הילדים, למיטב ידיעתי, לא הגיעו לשם. הם הגיעו בעיקר למדינות ערב אחרות. אז אני לא יודעת כמה ילדים כאלה בכלל יש בארצות הברית. שוב, אחת הבעיות שלנו היא עם האובדן של המספרים והמעקב אחרי מטופלים. אנחנו מדברים על אלפי ילדים עם סרטן או מחלות כרוניות קשות שטופלו בו, ואנחנו לא בדיוק יודעים מה קרה להם. אני לא יודעת מה המשמעות שזה מבחינת ארצות הברית, אני גם באמת לא יודעת כמה חולים הגיעו לארצות הברית. אני מניחה שעיקר המאבק יהיה המאבק של הרופאים האמריקאים הזרים שהיו בעזה ומנהלים באמת לובי מטורף נגד המלחמה. אנחנו מתקרבות לסיום הפגישה שלנו. דורית פלג שואלת כאן לגבי ארגוני עזרה בחו"ל. איזה ארגונים פעילים? אולי את יכולה לומר לנו אם אפשר לתרום או באיזושהי דרך אחרת לסייע לפעילות שלהם? יש הרבה, יש רשימה כזאת שאני תמיד מפיצה בפייסבוק, אני יכולה להפיץ אותה שוב. אנחנו נוכל להעביר פה לינקים אם תשלחי לנו את האינפורמציה. אז נראה לי שאפשר לייצר רשימה כזאת של ארגונים שאנחנו מעריכים ועומדים מאחוריהם, גם הזרים וגם הישראלים, שאנחנו באמת יודעים שמגיעה עזרה פיזית דרכם לעזה. אפשר פשוט להעביר רשימה כזאת. לא יכולה להגיד עכשיו שמות, זה נראה לי גם
מצוין, אוקיי. אנחנו נשמח לחלוק בעתיד. הייתה כאן גם בקשה לראות את המצגת בכללותה, אני לא יודעת אם את כן, תרצי בשמחה, לחלוק אין בעיה. אותה, אז נוכל גם להעביר אותה או להעלות אותה לאתר שלנו. אני מודה לך מאוד על המפגש המזעזע והאינפורמציה הקשה, אבל מאוד מאוד מאירת עיניים בנוגע למצב המחריד. ותודה לך ותודה לכולכם שבאתם למחות גם כאן במפגש היומי שלנו, ובתקווה שנמשיך מכאן לכיכרות ולצמתים. אנחנו שמים פה בצ'אט לינק לקבוצה שקטה, קבוצת וואטסאפ שאפשר לקבל בה עדכונים על המפגשים היומיים של עיניים. מחר אנחנו ניפגש כאן עם פרופסור פיטר ביינרט, אקדמאי מקוני ועיתונאי שכתב בין היתר באטלנטיק ובכתבי עת אחרים אמריקאים, והוא ידבר איתנו על היחס של הקהילה היהודית בארצות הברית לישראל בעקבות הג'נוסייד. אז תודה רבה לכולם ולהתראות כאן מחר, ותודה תודה ליאור, שוב תודה. מיטל. תודה רבה. ביי ביי.